היום נמצאים איתנו כאן בתחרות ילדים וילדות ממועדונים שונים, מועדון A&A סטודיו מפתח תקווה, ממועדון דנס אקספרס מירושלים, מועדון ימת אשקלון ושדרות, מועדון הרמוניה מחיפה, ובספר לימודים סלוני של אורון דמה מגני תקווה, מועדון אובקציה מבאר שבע, מועדון וורדנס מפתח תקווה, וכמובן מועדון מבאבו מבאר שבע, שהיום מארגן את התחרות כאן בבירת הנגב בעיר באר שבע. תפתחו קצת, ילדים וילדות, יש מקום. תנו להם עוד קצת מחיאות כפיים, תנו להם עידוד לפני שהם יתחילו את ההופעה, את התחרות שלהם היום. ואנחנו נציג לכם כמובן, לפני שנתחיל, את צוות השופטים שישפוט היום אתכם. והריקוד הראשון, ולס אנגלי.
כיף לראות אתכם כאן היום עם חיוך, עם קצת התרגשות. התחלנו הבוקר בתחרות והנה הגענו כבר לסיומה, והחלק הזה אולי בשבילכם הכי מרגש, אבל אל תתרגשו יותר מדי. אתם הופעתם היום כאן, השתתפתם, זה כבר ניצחון. לאו דווקא המקום הראשון, השני, השלישי, זה הניצחון. עצם ההופעה שלכם היום בתחרות, עצם ההגעה שלכם לפה, זה כבר ניצחון, נכון? אז תנו להם כפיים. ואנחנו נתחיל מהענקת המדליות בקבוצה הראשונה, 5-7 רובי בנות. במקום השביעי, אלדר ודנה ממועדון וורד אנד סביב פתח תקווה. במקום השני זכה זו מספר 1, אריה ואדר, מועדון בראבו שבע. ובמקום הראשון זכה זו מספר 3, לירן ושירה, מועדון בראבו מבאר שבע. אנחנו עוברים לקטגוריה הבאה, 6-9, הובי בנות. במקום השישי